היום אני רוצה לדבר על פירות שאנחנו יכולים לקטוף בכל מיני עצים לא מטופלים. מה ההבדל בעצם בין עץ מטופל שאנחנו קונים במקום מסודר עם כשרות, שזה הגיע ממקום שמטפלים בעצים, לבין מקום עץ פרטי בבית? לדוגמה, פה ניקח פה את המישמישים, עץ מישמיש בחצר פרטית. אנחנו כבר רואים על המישמיש מבחוץ את הסימנים של זבוב הפירות שהוא הטיל. אני כבר אפתח את זה, אנחנו נראה. אבל בעצם, מאיפה מגיע כל הנגיעות הזאת? אז במקום מטופל יש כל מיני מלכודות. אם ניקח לדוגמה מלכודת, לדוגמה צהובה, שימו לב כמה זבובים שביניהם, כמה חרקים ביניהם, יש גם את זבוב הפירות. הרבה זבובי פירות, הזבובים האלה, אבל זה לא מקום שעובר איסוס, סך הכל רק מדבקות. במקום מטופל, הפרדסים או כל העצים עוברים טיפול מסודר. ניקח גם עוד אחד, נקטוף גם אותו. גם עליו אפשר לראות את הסימנים, את העקיצות. כעת אני אפתח את זה ונראה מה יש בתוכו. שימו לב, רואים כאן כבר זחל, רואים את כל הריקבון עצמו, גם פה יש זחל לבן שהוא נראה כמו חלק מהפרי. מסתבר שיש פה עוד זחלים רבים מסתתרים. הנה פה לדוגמה רואים את הראש שלו, עוד אחד לידו, כאן עוד אחד. יש כאן מסתבר עשרות זחלים, וזה כבר אנחנו רואים מבחוץ. נפתח גם את השני לדוגמה, מיד רואים את הריקבון, רואים את החורים שהזחלים עושים, רואים פה זחל קטן. נכופף את הבשר כלפי חוץ, רואים פה עוד זחל, תראו איך הוא זז, מיד הוא חודר לתוך הבשר של הפרי. לכן אנחנו לא קונים, לא קוטפים מעצים לא מטופלים. אם אנחנו נקטוף מעצים לא מטופלים, לא כולם יודעים לזהות את הזחלים. כאלו זחלים כבר אתם תזהו, בגלל שהפרי קיבל הרבה עקיצות והזחלים בתוכו כבר גדלו. אבל לפעמים זה ממש זחלים קטנים, ולא כולם מסתכלים חיצונית לראות שאין עקיצה. תיזהרו היום במיוחד בכל פירות הקיץ, גם שאנחנו קונים אותם ממקום מושגח שכן עבר העצים טיפול, לחתוך לפרוסות ולאכול, להתבונן לפני, לראות שאין שמה חרקים.